הרמב״ם כותב, יש מצווה בתורה וראשונה היא, להאמין בהלאותו התברך, כשם שציווה אותנו להאמין בו שהכל ממנו, שהכל הוא. ואם אתה יודע שהכל הוא, אז זה שעשה לי רע הוא לא עשה לי. זה שעכשיו פגע בי הוא לא פגע בי. זה שעכשיו הכעיס אותי, זה לא הוא הכעיס אותי. זה שעכשיו לקח לי, זה לא הוא לקח לי. זה שעכשיו לכלך עליי, הוא לא לכלך עליי. אם השם לא היה רוצה שילכלכו עליך, לא היו מלכלכים עליך. אז למה הוא עשה לי את זה? זה הניסיון שלך. תתמודד עם לכלוכים. אם השם לא היה רוצה שתעבור את זה, לא היית עובר את זה. אז למה? אבל, זה, אבל הוא עשה לי. לא, הוא לא עשה לך. הוא ישלם על מה שהוא עשה. אבל אתה תדע לך, הוא שליח רע. אבל אני ראיתי שזה הוא עשה לי. נכון. ואם השם היה רוצה שזה לא יקרה, זה היה קורה? לא. אם זה קרה, ממי זה קרה? הוא. אז מה אתה כועס עליו? כל דבר בחיים, הייתי בשיעור בצפון, בא לי בחור שפירקו אותו מכות באיזה בר בצפון. והוא אמר לי, הרב, אני באתי להגיד לך שאני אוהב אותך, ואל תפסיק לדרוש שיעורים. אמרתי לו, למה שאני אפסיק כפרה עליך? חוץ מהקנאים, מי רוצה שאני אפסיק? מה, למה? אומר לי, הרב, למעני, זכור שיש יהודי בעולם שצריך אותך. אמרתי לו, צדיק, מה אתה נפרד? מה, אתה הולך למות? אמר לי, למות, לא להיכנס לבית סוהר, כן. אמרתי, תגיד לי, מה, אתה משוגע? למה בית סוהר? אמר לי, אתה רואה מה קורה לי בראש? אני ושני החברים קיבלנו מכות רצח בבר. ואנחנו לא עשינו שום דבר רע. זה שהביא לי הולך שלם על זה. אמרתי לו, למה? הוא אומר, הוא נתן, הוא עשה, הולך קבל בחזרה. אמרתי לו, צדיק, תשמע. אני מספר לך, זה היה ביציאה מחצור גלילית, מחוני המעגל. אמרתי לו, צדיק, את המכות כבר קיבלת. תפרים, פצוצים, כחול, אדום, יש לך. את זה כבר לא תשנה. את זה אתה מבין, נכון? כן. אתה מבין שעם הזמן זה ילך ויתרפא לך וזה יעבור לך. את זה אתה גם מבין, נכון? אומר לי, ברור. אתה מבין שעכשיו לשנות את מה שקרה או לפקוט על החלב שנשפח לא יעזור. אתה מבין, כן. אם אתה מבין, עצור. אם עכשיו תלך ותתנקם בו, אתה מבין שתשב בצוהר, הוא אומר, על זה אני בא לדבר איתך. שאני אשב בצוהר, אל תפסיק לדרוש, כי רק שם אני אוכל לשמוע אותך. אל תגיד לי, אתה מטומטם, אמרתי לו. אתה דפוק, אתה צריך פסיכולוג צמוד. אתה צריך קשירה למיטה, לא עד 120, תגיד לי, מה יש לך? אתה משוגע? אני לא משוגע, אני הולך להחזיר לו משהו מגיע לו, רבנו, אל תראה אותי ככה, אני לא בן אדם רע. הוא לא ישאיר לי ברירה. אתה יודע, זה פדיח הולכת ברחוב, התחיל להביא לי סיפורים בחרוזים. אמרתי לו, צדיק, תוריד את הכיפה לפני. אומר לי, ברור. אמרתי, גם תוריד... לא, הוא לא הבין, הוא חושב שכוונתי להגיד, הולך תהרוג, רק תוריד את הכיפה. הוא לא הבין שאני אומר לו, תוריד את הכיפה לפני. אז מה אומר לי, ברור. אמרתי, לא, יא דמבל. לא התכוונתי, לך תעשה, תוריד את הכיפה. תוריד את הכיפה לגמרי, אל תשים, אתה לא יהודי. הוא נפגע, אמרתי רק שלא ידקור אותי. תגיד לי, מה אתה נפגע? אתה מאמין בהשם? אמר לי, ברור. אתה רואה, אתה שקרן. למה? אמרתי, עכשיו תענה לי, הכל מת השם או לא? כן, מה, ברור. אמרתי, אם הכל ברור לך, אז אתה מבין שזה גם מת השם? אומר לי, לא, זה לא מת השם. אמרתי, אז לא הכל מת השם. השם אחד, ושמו אחד. אמרתי לו, ואם רע יורד מן השמיים, מי יוריד אותו? השם יתברך. אני אומר לי, מה אתה רוצה? אמרתי, אני רוצה שתדע שהמכות שקיבלת לא מגיע לך. בסדר? אבל מגיע לך מהשם מכות. אמר לי, שמע, בלבלת אותי, רמן. אמר לו, תראה, לא מגיע לך שהוא הרביץ לך. אבל היה מגיע לך איזה מכה מסוימת, והשם החליט להכות אותך, רק הוא היה שליח שלי להביא לך את המכות. עד לפה אתה מבין, כן. אומר, מה שקרה לך, קרה לך ממי? מאת השם. עכשיו אם אתה תקבל את זה באהבה, ותקבל את זה בהכנעה, ותקבל את הביזיון והבושה, ואת הפדיחה שעשו לך מה שעשו לך, תקבל מאת השם, אתה מגיע לדרגה שלא הגיעו תנאים בחורבן הבית. כי אם אתה תבין שמה שקרה לי וקיבלתי זה לא ממנו, זה ממנו, אתה בגדר תנא.
ואתה כמה טובות יצאו לך? אחד, לא תסתבך, שתיים, לא עורכי דינים, שלוש, לא בצוהר, ארבע, לא תהיה אמא שתשב שבעה, או תתפלל לבן שלה שהוא מפורק בבית חולים, חמש, לאמא שלך יהיה אותך, שש, יום אחד תתחתן, שבע, תראה אותי בשיעורים ולא בבית צוהר. תראה כמה יתרונות, תמבלולו. אמר לי, חיזקת אותי, אני אחשוב על זה בלילה. אמרתי לו, תראה, תחשוב, אם לא תחשוב ותפסיק לחשוב ותחשוב שאתה צודק, אתה תחשוב כל לילה ותראה שמש באיקסים. מה אתה משוגע? אנשים מתים לחופש. אנשים מחכים לצאת לחופש. הם רוצים חופשה, הם רוצים חופש. ואתה מחכה להיכנס לכלא. אמרתי לו, מה עכשיו פועל בך? יצר הנקמה והנתירה. אם היית מאמין שהכל מאיתו יתברך וזה השם עשה לי, אז לא היית רוצה לנקום ולתור.